חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים במעוזיהו יותם אחז יחזקיהו מלכי יהודה. שמעו שמיים והאזיני ארץ כי אדוני דיבר. בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. ישראל לא ידע עמי לא התבונן. הוי גוי חוטא עם כבד עוון זרע מרעים בנים משחיתים. עזבו את אדוני ניעצו את קדוש ישראל נזורו אחור. אל מתוקוהו עוד תוסיפו שרה כל ראש לחולי וכל לבב דווי מכף רגל ועד ראש אין בו מתום. פצע וחבורה ומכת אריה לא זורו ולא חובשו ולא רוככה. בשמן ארצכם שממה עריכם שרופות אש. אדמתכם לנגדכם זרים אוכלים אותה ושממה כמהפכת זרים. ונותרה בציון כסוכה בחרם כמלונה במקשה כעיר נצורה. לולא אדוני צבאות הותיר לנו שריד. כמעט כסדום היינו לעמורה דמינו. שמעו דבר אדוני כצידי סלום. האזינו תורת אלוהינו עם עמורה. למה לי רוב זבחיכם יאמר אדוני. שבעתי עולות אלים וחלב מרעים ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפשתי. כי תבואו לראות פניי מי ביקש זאת. מי אתכם רמוסי חצורי לא תוסיפו. הביא מנחת שווא כתורת תועבה אילי. חודש ושבת קרוא מקרא לא אוכל אבן ועצרה. חודשכם ומועדיכם שנאה נפשי. היו עלי לטורח נלאיתי נשוא. ובפריסכם מקפכם עלים עיני מכם גם. כי תרבות תפילה אינני שומע ידיכם. דמי מלאו רחצו יזכו. אסירו רוע מעלליכם מנגד עיני. חדלו עריה לימדו היטב. דרשו משפט אשירו חמוץ. שבטו יתום ריבו אלמנה. לכו נא ונבחיך יאמר אדוני. אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו. אם יעדימו כתולה כצמר יהיו. אם טובו ושמעתם טוב הארץ תאכלו. ואם תמאנו ומריתם הרב תאכלו. כי פי אדוני דיבר. איך הייתה לאדוני קריה נאמנה מלאתי משפט. צדק ילין בה ועתה מרצחים. כספי חיה לשיגים סובך מעול במים. שרייך סוררים וחברי גנבים. כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. יתום לא ישפוט וריב אלמנה לא יבוא עליהם. לכן נאום אדון אדוני צבאות אביר ישראל אוי. אנחם את שרי ונקמה מאוימי ואשיבה ידי עלייך
ואצבעו כבון סיגי, ואסיר הכל בדינייך. והשיבה שובתוי כבראשונה, ויועצי כבתחילה. אחרי כן יקרא לך עיר הצדק, קריה נאמנה, ציון במשפט תתבדה ושביה בצדקה.